עכשיו אנחנו עם הסיפור הזה. נשיא המדינה החליט להעניק חנינה ליוד. יוד הוא לוחם בסיירת גולני, שנשא רישום פלילי בעקבות עבירה שביצע כשהיה קטין נשיאת נשק, וזה מגיע בעקבות המלצה מיוחדת שקיבל ממפקדו של הלוחם. המפקד הוא סרן ראי בירן, זכרו לברכה, שנפל בקרב בח'אן יונס בחודש שעבר. המכתב ההמלצה שהפך לאחת מבקשותיו האחרונות למעשה. ראי כתב כך: אני ראי בירן, מבקש להמליץ בחום על מחיקת הרישום הפלילי של הלוחם, יוד. לאורך כל תקופת השירות שלנו יחד, יוד הפגין שינוי משמעותי ועמוק, כזה שלא מותיר מקום לספק בנוגע למחויבותו לשירות. הוא בחר שלא לתת לעברו להחתים את עתידו, והפך להיות לוחם מהמעלה הראשונה. אני רואה במחיקת הרישום הפלילי שלו לא רק צעד מוצדק, אלא גם כזה שיאפשר לו להמשיך במסלול חיובי וערכי, כפי שהוא עושה עד כה. מצטרפות אלינו עכשיו שתיים: הילה, אמו של הלוחם, ותהל, אמו של ראי, זכרו לברכה. שלום לשתיכן. שלום, שלום. הילה, ידעתם בכלל על המכתב הזה שקדם להחלטה של הנשיא? כן, ידענו על המכתב והתרגשנו לקרוא אותו. הוא הוגש לוועדה עם מכתב של עוד ממליץ, וחיכינו. עברה ועדה וחיכינו לנשיא. ומתי קיבלתם את הטלפון שמנקה את עברו של בנך ופותח בפניו חיים? ביום רביעי נדמה לי קיבלנו את הטלפון, וביום שישי הנשיא עצמו התקשר לבן שלי וניהל איתו שיחה מאוד מרגשת. מה הוא אומר שם בשיחה? אנחנו בחגיגות. הוא שואל מאיפה הוא ומה הוא עושה, ושהוא מוחק לו את הרישום הפלילי, ושזה באמת הבקשה של ראי שחשוב לו מאוד שאני אזכה לראות את זה קורה, את הבקשה של ראי, ומאחל בהצלחה להמשך הדרך. שיחה ארוכה ויפה ומרגשת. וכאן אני רוצה לצרף אותך, תהל. סיפרת לי כשנפגשנו שעבור ראי הלוחמים שלו היו ילדים ממש, שהוא דאג להם ודאג לעברם, ואנחנו מבינים שגם גם להווה וגם לעתיד שלהם. נכון מאוד. האמת היא שאני לא ידעתי על המכתב, זאת אומרת, לנו זה לא היה מוכר. ובעצם אחרי שנשיא המדינה ורעייתו ביקרו אותנו בשבעה, ככה בשיחה עם חבר לצוות שהגיע לבקר, סיפרתי לו על הביקור הנשיאותי. ואז הוא אמר לי, את יודעת, תהל, ראי כתב לו מכתב לגבי אותו יוד. והייתי נורא מופתעת, כי אני לא ידעתי על המכתב. אני ידעתי כמה ראי מאוד אוהב אותו ומאוד מעריך אותו, וגם הוא העלה אותו למצטיין ביום העצמאות אצל מפקד החטיבה, אבל לא ידעתי את החיבור, כי זה היה מסוג הדברים שראי פשוט לא היה מספר. מבחינתו זה היה משהו רגיל. כן. וכשקיבלתי את הטלפון מהצבא, מיד אחרי השבעה, גיליתי את המכתב בפתקים, כי יוד היה אצלי בבית, והוא לא אמר מילה. הוא לא ניגש אליי, הוא לא סיפר לי שזה מה שהוא עשה. באמת, בהרבה מאוד צניעות ובשקט גמור, הוא לא שאל מה קורה עם זה. ואחרי שגיליתי את המכתב בפתקים שלו, פשוט התחלתי להריץ את זה כצוואה אחרונה שקיימת בכתב שהוא כתב, דרך קצינת המפגעים שלנו, של גולני, דרך מפקד החטיבה שהיה אצלנו שבוע שעבר. זאת אומרת, פתחנו את כל הערוצים בשביל לראות איך אפשר לעשות את זה כמה שיותר מהר. ברור. והילה, אתם בשלב הזה... זאת הייתה הבקשה שלנו. אתם בשלב הזה כבר בלופ? כלומר, המבצע הקטן הזה שתהל מנהלת, זה משהו שאתם מודעים לו? כן. בקטנה, לא ידענו שזה יהיה כל כך מהר וכל כך מוצלח, אבל תהל נהייתה אימא של הבן שלי, אימא של כל הבנים של הצוות. כל מקום היא אומרת להם, הבנים שלי, והיא הצליחה. נכון מאוד.
נכון מאוד. זה מה שאת מתארת. נכון מאוד. הצוות של ראי, כל הבנים, הם הבנים שלי, וזאת תהיה גאווה בשבילי. להיות בכל שמחה שלהם. נוכחת במקומו של ראי. בשבילי זה להפיץ את האור שלו קדימה, כחלק ממה שהוא רצה. וזו ממש גאווה גדולה. גם אנחנו קיבלנו את השיחה מהנשיא ביום שישי, והתרגשנו מאוד, שזה באמת הצליח, ואני באמת כולי תקווה שעכשיו כל הערוצים ייפתחו בפניו, ושהוא יוכל להתחיל את דרכו בדיוק כמו שהוא רצה, בכל דרך שהוא יבחר. ואנחנו... מפקד גם אחרי שנפל. הילה, תהל, תודה רבה. תודה לשתיכם. מפקד נערץ, לא סתם מפקד. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה.